הילדים לא גרו בבית ההורים, אלא הם גרו בבית כולל. כלומר, בית שיכיל את כל הפונקציות של הילדים. אכלו שם, ועבדו שם, ולמדו שם, וחוו חוויות. בכלל, אני קיבלתי את המושג של, שלמידה צריכה להיות מלווה בעשייה. בעשייה, במחקר, בקריאה. חוויה. בעשייה תרבותית, בעשייה לימודית. ואז קבענו כמה סוגי טיולים לימודיים. אנחנו הבדלנו היטב עם טיול לשם בידור או לשם הנאה. הנאה קיימת גם בשני הצדדים. או טיול לשם לימוד. והגענו לארבעה סוגי טיולים שהם היו ארוגים בתוך תוכנית הלימודים. טיול אחד היה נקרא טיול משק. יש משק מתפתח, יש משק גדול, יש קיבוץ שלהם. ילד לא יכול להקיף את הכל, הוא יכול להקיף את במשפחתו. אנחנו ראינו את המשפחה ככלל הקיבוץ. ואז הקדשנו, בשבת אמרנו, קחו את ההורים, לכו לטייל. ותביאו חדשות מהמשק. ותכף נעשה מזה גם פרק לימודי, קודם כל הטיול עצמו. אז אחד ראה שפרה המליטה עגל. האחר ראה איזה תיירים שבאו למשק. הערבי ראה בעיה בית התינוקות וכן הלאה. כלומר, יש חדשות במשק, יש דינמיקה. ואת זה ביטאו הילדים ביום ראשון בשיחה הראשונה של חדשות המשק. עכשיו אמרנו חדשות משק, עכשיו טיול משק. יש הבדל בין שני הדברים. חדשות משק זה החדשות שקורות. עכשיו, טיול משק, אתן לך דוגמה, יוצאים בקטיף תפוחים. למשל, הילדים הולכים יחד איתי ולא באים במגע עם העובדים, אלא עומדים בצד ורואים איך העובד מרגיש. ומאוד מעניין לראות את הדבר הזה. והיו שם מתנדבות ומתנדבים, וחצי ערומים וחצי זה. והם היו עומדים במרחק מסוים ומסתכלים בהנאה וקוראים בפרצוף של העובד מה הוא מרגיש, איך הוא... והם פענחו דברים כאלה בשיחה, מעניין מאוד. האגם. עכשיו אני אתן לך טיול טבע. טיול הטבע צריך להיות בשעות מתאימות לנושא שאתה בו מטפל בטיול. צריך לראות, אז היה לנו טיול אחד להתעוררות האגם. אז צריך לקום מוקדם, כדי שיש חושך. ואז אני עם המטפלת, מכינים מראש תרמילים, כלים, כלי איסוף, ספדרים אם צריך, זה היה בחורף, וכובעים וכדומה, מכינים את כל הציוד. בשעה 4-5, תלוי בתאריך, מאירים אותם, הם קמים בשמחה, ברצון, מתלבשים, לוקחים את הציוד והולכים לאגם. ואנחנו מגיעים לאגם בבוקר, אז קודם כל שקט. כל אחד שיתרשם לו בעצמו, לא מרעישים, לא מסבירים. אתם, וכדי שזה יתבצע היטב, מחלקים אותם לקבוצות קטנות. כדי שלא יתחילו להתרגש ולהתרשם או לריב, זה גם כן יכול להיות. ואז שלושה שם, ארבעה שם, יבחרו להם מקומות לאור, על שפת האגם. היה לנו שם איזה מעגן סירות, בדרך כלל שם זה המרכז. שם הם התיישבו, ודבר ראשון, הם יכולים להפעיל את השמיעה, ראייה עוד לא יכולים להפעיל, אבל כעבור כמה זמן, זה היה בחורף, אין אגם. האגם מכוסה בעננים. ערפל, כן. הקור של המים מחזיק את הערפל, וגם הוואדיות. הערפל היה שם מסתתר. עכשיו מסתכלים לערפל. לפעמים הייתי עובר ביניהם ואומר, מסתכלים לערפל, או לא הייתי אומר. ואני עובר מקבוצה לקבוצה. עכשיו תשימו לב, עכשיו תקשיבו לרצרצי המים,
יודעת, בחורף יש אפשה קלה, רוח קלה, והמים משמיעים קולות. צריך להשמיע להם קולות דקים, עדינים, כדי שיפתחו את האוזניים, שישמעו, שיקשיבו. ויש מה לשמוע. מסתבר להפתעתנו שיש מה לשמוע. ורק צריך להקשיב. ואחר כך מתחילה השמש לעלות. והשמש הזאת צובעת את כל הערפל הזה שאת אמרת, בצבעים ורוד ולבן ואפור, והם רואים את כל הערפל הזה, המלא, כל צבעי הקשת, מתחיל להתרומם לאט לאט. בעקבות השמש, שהיא בדרך כלל יוצאת מעבר להרי הגולן, והיא נוחתת לאגם, קודם כל הם רואים את הרי נפתלי עם ההתחלה האדומה של קרני השמש הראשונות. לאחר מכן יורד למטה והערפל מתחיל לקבל כאילו את פניה. אז יצאנו לטיול לילה. וא' עוד לא היה צהל, עוד לא יש משמעת המים, כל הדברים האלה. אז מסדרים בשורה, בדרך צבאית, ויש חלוץ, ויש מאסף, כבר המאסף היא המטפלת, והחלוץ זה אני, והולכים בשורה אחת אחרי השני, בחושך. ואנחנו יודעים שיצא עוד ירח, זה הכל מתוכנן. יוצא ירח, ונוסף לזה הדייגים יהיו במקום מסוים, ואנחנו צריך לשמוע אותם, צריך להכין את הטיול כזה. ובלילה הולכים, עוברים, יוצאים את הגדר של המשק ועומדים. ואני לא יכול להראות להם שום סימן ביד כבר חושך, אז מעבירים בשקט מאחד לשני להקשיב לתנשמות. כן, להקשיב לבדואים שצועקים שם לגרש חזירים. הם גידלו תירס שם. כל הלילה צועקים כדי לגרש את החזירים. או צבוע, והתנים בלי סוף, הם מפריעים. ילדה אחת אומרת, מה הם מפריעים שישתקו? אני רוצה לשמוע את התנשמת דווקא. עכשיו אני אומר להם, שם היה שיח אברהם, יש לו ריח לעלים, ומולנו, על שפת האגם, היה גומה, גוש של גומה שנפלט מהביצה והגיע עד האגם, סמוך אלינו, והיה גם קנה. קנה גדל בכל מקום. הקנה גדל בכל מקום. סוכות עשינו לנו מהקנה. ועכשיו יומם שקט, תקשיבו. ואני לוקח שיר של צ'רניחובסקי. בכיתות ב' ג' בכלל, קושי של הטקסט, הבנתו, לא קיימת. אם אתה רואה את האובייקט ואתה מנסה לחזות את החוויה שחווה המשורר, אתה כבר משורר. ואני קורא להם בשקט, נרדם חולם האגם. אבים בו ניבטים. הם רואים את האבים שניבטים, הם רואים את האגם. סוף לאבה. אני מראה להם, סוף זה סוף, האבה זה הגומה. סוף לאבה, דוב ובסך, דברים מפורטים. אי אפשר ללחוש, דברים לא מפורטים. ביום מן הימים נחרץ הדבר. מכונות הובאו, טרקטורים החלו לחרסם בשולי הביצה, מחפר ענק תקע את שיניו באדמתה, ובצעדי צו הבקיע דרכו צעד צעד, יום יום. כאשר פוצצו את הסכר, זאת אומרת, הפיצוץ האחרון שאחר כך התרוקנו המים, פרצו ילדים בבכי. היו כל כך מרוגשים שהם פרצו בבכי.